עוד קודם. ציטוט אחד מעניין של גלנט בנוגע ליום שאחרי, ובעיקר לאפשרות שמדינה פלסטינית, או הרשות הפלסטינית, תיכנס לתמונה. נכון מאוד. אז אחרי הדברים שלו בשבוע שעבר, שבהם הוא רמז לכך שצריך כוח פלסטיני ברצועה, שיהיה זה ששולט שם ולא חיילי צה"ל, אנחנו מפרסמים הערב התבטאות מעניינת מאוד של שר הביטחון יואב גלנט, שהוא מתייחס, הוא נותן פרשנות בעצם ליחסים האמיתיים מול האמריקאים ומול ארצות הברית. אם עד עכשיו חשבנו שארצות הברית דוחפת וחושבת ואולי גם מאמינה שצריך להקים מדינה פלסטינית ושרשות פלסטינית תשלוט ברצועת עזה, בהקלטה שאנחנו מביאים הערב, גלנט אומר, עזבו את ההצהרות של האמריקאים. הם מבינים שלא תהיה רשות פלסטינית ברצועת עזה ושגם לא תהיה מדינה פלסטינית באף ממשלה. בואי נשמע את הדברים. עכשיו האמריקאים זה לא איזה גוף שאי אפשר להזיז אותו, זה שהם רוצים דבר מסוים כי הוא נוח להם, הם כבר מדברים אחרת, הם כבר מבינים את הקו שלנו, הם כבר מבינים שרשות פלסטינית לא תהיה בעזה ומדינה פלסטינית לא תהיה. תאמינו לי, עזבו את ההצהרות, הם מבינים שלא תוקם, לא עם הממשלה הזאת ולא עם ממשלה אחרת, לא תוקם מדינה פלסטינית, כי ישראל לא יכולה להרשות לעצמה את זה, זה לא יקרה.